טוב, אז אתם רוצים שאני אשתף גם כן? כן, תעשי את הפרזנטציה, את המצגת שלכם, של המיזם, בסדר? יש לך 5 דקות, אני אקח את הזמנים, שיהיה לך בהצלחה. טוב, כן, אז שלום לכולם. אני רולה חורי, נציגה של בית הספר הדרוזי למדעים ולמנהיגות דרך הירקע. אני מציגה בית ספרי במיזם שלנו, ברעיון שלנו. אז ככה, הרעיון שלנו בעצם מסועף ומורכב מ4 מרכיבים, אפשר להגיד גם כן 4 רעיונות, כאשר הדגש והכאב שלנו שנובע בעצם מהצורך לשתף כל תלמיד ותלמיד בכיתה. אנחנו רואים ומרגישים שבמהלך השיעורים המורה לא נותן או לא יכול להגיע לכל תלמיד ותלמיד, ולכן יש תלמידים מתפספסים באמצע, לא מקבלים את הבמה, לא מקבלים את ההזדמנות להתבטא, ולכן מכאן נובע הכאב שלנו למצוא רעיון לשתף את כל התלמידים ולתת להם לדבר, להתבטא, וגם כן להתגבר על המכשול הזה של הביישנות. כן, ואנחנו גם חושבים שיש צורך גם כן לדבר, כי בשביל לתמרן ולתרגל את שליפת אוצר המילים של אותו תלמיד, הרי במהלך השנים התלמיד לומד את דברים, אוגר ומאחסן אוצר מילים, אבל הוא לא תמיד מקבל את ההזדמנות להתבטא ולשלוף את אותו אוצר מילים. לכן הרעיון שלנו והתכנית שלנו נבנית על הצורך שכל תלמיד צריך לדבר ולהתבטא ולהתגבר על מכשול השפה. אז בזה אנחנו מתחילים. בעצם הרעיון שלנו מתמקד בעצם ארבע משפצות, כאשר משפצת אחת עיקרית שנקראת מנטורשיפ. המנטורשיפ זה בעצם תלמיד, אחד התלמידים, או בעצם קבוצה של תלמידים שאנחנו בוחרים לפי ההישגים, לפי רמת השליטה שלהם בעברית ולפי הביטחון העצמי שלהם, שהם מובילים קבוצה של תלמידים, מנחים אותם, מדריכים אותם, עושים קבוצות לצורך שיתוף כמה שיותר תלמידים, ולצורך הובלת תלמידים שהם פחות טובים, כדי שהם יתבטאו בעברית וכדי שהם יבלטו בעברית. לצורך המיזם שלנו, לצורך הרעיון שלנו, אנחנו מייצבים או בעצם נותנים לתלמיד עוד 3 כלים, עוד 3 מרכיבים שדרכם הוא יכול ליישם את הרעיון שלו. אחד הדברים הוא בעצם אפליקציה. אנחנו גם כן מברכים כל אפליקציה שבעצם עוזרת לתלמיד לקדם את השפה ולדבר עברית, אבל אנחנו מצאנו לנכון לשתף אתכם באפליקציה שנקראת מנדלי. זו אפליקציה שהחידוש שיש בה, שהיא מתרגלת כתיבה, היא מתרגלת קריאה, היא מתרגלת דקדוק, היא תחביר, וגם כן יש בה טכניקה שמזהה דיבור, כלומר התלמיד צריך לדבר, להתבטא, והאפליקציה הזו בעצם מזהה אם התלמיד מדבר נכון או לא נכון. ולכן ראינו לנכון לשבץ את האפליקציה הזו בתוך המערכת שלנו, בתוך התוכנית שלנו, ככה התלמיד יכול איכשהו לעבור איזשהו שלב, שבו הוא מתחיל לדבר, ומשם אנחנו גם כן יכולים לקדם תלמידים לעבר המשבצת השנייה שלנו, שנקראת שיח ושיג, או מפגשים בית ספריים. הייתי אומרת דווקא, אני הולכת על המפגשים הבית ספריים, שבהם אפשר לתאם עם בתי ספר אחרים, בתי ספר יהודים, שבהם תלמידים יכולים לנהל שיחה ומפגשים וירטואליים, בעזרת תוכנת זום או כל תוכנה אחרת שיכולה לבצע מפגשים וירטואליים, כדי לא לבטל יום לימודים שלם. אנחנו בסך הכל גוזים שעה אחת ביום, אולי גם תוכל להיות שעת שיעורה עברית, ושם התלמידים מנהלים שיחה, מנהלים אינטראקציה, לומדים אחד מהשני, גם כן אפשר להעלות נושאים אטרקטיביים, נושאים שמעניינים את שני הצדדים, אם זה בקשר לחגים, אם זה בקשר למסורת. הרי אנחנו מדברים כאן על 2 עמים שונים, ותמיד, אני חושבת לטעמי, תלמידים אוהבים לשמוע מה קורה בצד השני ומה קורה עם העם השני, אם זה בקשר לחגים, למסורת או למנהגים שלהם. המשבצת השלישית שלנו זה שיח ושיג. זה בעצם היעד והייחול שלנו, שכל התלמידים שלנו ישתתפו בתוכנית הזו. אפשר לקדם את התוכנית הזו באופן מצומצם בהתחלה מבחינה כיתתית, כלומר לנהל תחרות
של שיח ושיג. אני מניחה שאתם מכירים את התחרות הזו, זו תחרות שבעצם נאומים, תחרות של נאומים, דיבייט נאומים, שיש, שמציגים שתי עמדות מנוגדות, וכל צד לוקח לו עמדה מסוימת, וצריך לשכנע את הצד השני, בעצם מה שהתוכנית הזו דורשת זה שליטה בשפה העברית, וברמה גבוהה, ולכן היכול שלנו שכל התלמידים שלנו ישתתפו, כפי שאמרתי, זה מתחיל באופן כיתתי, במסגרת כיתתית, אחר כך עוברים למסגרת בית ספרית, ולאחר מכן זה משהו, תחרות ארצית בכל הארץ. יש לנו פה גם, כן, בנות ותלמידות שלנו שהשתתפו בתחרות ויקבלו מקום ראשון, במקום שני ושלישי, אנחנו כל שנה משתתפים בתחרות הזו, ולכן אני מדברת מתוך השטח, שאנחנו כבר יישמנו את התוכנית הזו. ומשם אנחנו מגיעים ליעד שלנו, אנחנו מגיעים למשבצת החשובה ביותר, היא המנטרשיפ. מנטרשיפ זה המדריך, כל תלמיד בעצם שיש לו את היכולת, שיש לו את השליטה, ששולט בשפה, הוא בעצם מהווה מנטור שבלשאר התלמידים הפחות חזקים, ומשם הוא מדריך אותם, מנחה אותם, וכפי שאמרתי, הוא בעצם נעזר בכלים האלה, נעזר באפליקציה, נעזר במפגשים, ששם התלמיד מקדם את השפה שלו, וגם בתוכנית שיח ושיג, גם תלמידים חלשים מקבלים את ההזדמנות לעמוד על הבמה ולדבר ולהתבטא. יש תלמידים, נכון, אנחנו מבינים שיש תלמידים בשנים שלא מוכנים ולא יכולים לעבור מעבר למסגרת הכיתה, אבל שוב, בשביל לתת להם את ההזדמנות הזה לדבר, אני חושב שאנחנו מגיעים למטרה. אולי נגמר לנו הזמן? כן, בזה אני סיימתי, אגב. אוקיי, יופי. המון תודה לך. אנחנו נעבור לקבוצה הבאה. אני אפסיק את השיתוף מסך, כן. תודה. אוקיי, קחו את הדיבור. כן, בבקשה. שומעים? כן. יופי, נתחיל להציג. דנה, את מתחילה עם הזמן? כן, מתחילה, שיהיה בהצלחה. תודה. אז שלום, אני עזר, אני מציג את קבוצת עברשת, עברית ברשת. על מה נעבור? אני אעבור על מי אני ואת מי אני מייצג, הצגת הצורך ואת הבעיה. אני אציג את המענה לבעיה ואת הפתרון למיזם. אני אציג את סטטוס המיזם, איפה אנחנו עומדים, את התועלת הצפויה בעקבות המיזם וסיכום ושאלות בסוף. אז מי אני? לי קוראים עזר, אני בוגר מחזור 2002 של הבית ספר הזה, חבר מאוד קרוב של מנהלת הבית ספר אביר, אני עם רקע בטכנולוגיה ובניהול, ואני עובד על המיזם הזה בכיף. הבעיה או הצורך שהבחנו פה, אז הבעיה היא שילדים ובני נוער במגזר הדרוזי לא שולטים בצורה מלאה בשפה העברית הדבורה, אז מה שעשינו, לקחנו, פירקנו את הבעיה לפי כלל השיטות שהיו ברשותנו, בחרנו גם לפי שיטת חמשת הלמות, וחקרנו עד שהגענו לשורש הבעיה, והגענו לזה שתלמידים, שורש הבעיה היא שתלמידים מדברים שפה אחרת, מדברים ערבית, אין להם צורך או מוטיבציה לדבר עברית, והזדמנות החשיפה לשפה העברית היא מועטה, ואין להם הזדמנות לתרגל את השפה, וגם כן לא כולם מתעניינים בנושאים שנלמדים בשורי העברית בבתי הספר. אז איך אמרנו, איך חשבנו לפתור את הבעיה הזאת? חיפשנו רעיון מעניין, זמין וישים, שגם מייצר צורך להשתמש בשפה. אז איך גרמנו לרעיון הזה להיות מעניין? אנחנו החלטנו להשתמש במשחק חווייתי, או חידות שצריך לפתור, או מסע שצריך לצלוח. איך גרמנו לרעיון הזה להיות זמין? אמרנו שהפתרון יהיה על גבי טלפון נייד, שזמין לכל אחד בכל שעה. איך גורמים לרעיון הזה להיות ישים? אנחנו נשתמש בפלטפורמה קיימת עד שנפתח את הפלטפורמה היהודית שיש לנו, ואיך מייצרים תמריץ או צורך? אנחנו משלבים את הדבר הזה בשיעורים בבתי הספר בצורה סדורה. אז מה הפתרון? הפתרון הוא, הרעיון הוא למשחק וירטואלי בין תלמידים דרוזים ויהודים באמצעות מציאות מדומה, virtual reality, שזה יהיה מפגש אחד על אחד, המפגשים מאפשרים ביקור במקומות לפי תחומי העניין של תלמידים, כאלה שמתעניינים בערים ובארכיטקטורה, יטיילו בסביבה המדומה שאני מציג פה, וכאלה שעובדים לטפס על ערים, אז הם יטפסו ביחד על האברסט ויחקרו אחד על אחד את המקום שמעניין אותם. הרעיון הזה הוא לכל דמות, לכל תלמיד יש דמות וירטואלית שאותה הוא בוחר, כמו שרואים בתמונה, תלמיד א' ותלמיד ב' מתעניינים במנוע. הפתרונות לשאלה של תלמיד א' נמצאים אצל תלמיד ב' ולהפך, כך שהם חייבים לנהל את הדו-שיח ביניהם.
ובסוף המפגש שניהם צריכים להציג, להקליט את עצמם, לעלות סרטון על התובנות, על החידה שפתרו, או לכתוב סיכום כתוב. דוגמאות נוספות יכולות להיות פסל החירות, למשל שייט בנהר עד שמגיעים אל הפסל, אחד אחראי על הדלק ושני אחראי על הניווט, הנתוני הדלק והניווט נמצאים אצל הצד השני, והם צריכים לדבר אחד עם השני, אחרת הם לא יצליחו את המשימה הזאת, וכשמגיעים הם גם כן מתחילים לחקור ולענות על שאלות שהתשובות שלהם נמצאות אצל הצד השני. דוגמה מהארץ יכול להיות גם הר תבור, לימוד הארץ, מדעת הארץ, דרך הפלטפורמה הזאת. יתרונות, אנחנו רואים זה שתלמידים הם מתחלפים כל הזמן, אני לא יכול לתקוע בתור תלמיד עם בן אדם שאני לא אוהב או לא מדבר אליו, יש פה הזדמנות שווה לכלל התלמידים, לא רק לחזקים, אלא כל אחד יש לו הזדמנות ללכת וללמוד, וגם הוא מסתתר מאחורי איזה אבטר ולא איזה דמות אמיתית. המציאות המדומה הזאת גם מאפשרת לתלמידים להיות, לבחור מי שבא לו להיות, אני היום בא לי להיות דרקון או סופרמן, אז אני יכול להיות ככה, זאת הדמות שלי, וגם אני מסתיר, אני מתגבר על הביישנות שלי כי הם לא רואים אותי, ואני יכול לדבר ולטעות כדי ללמוד. הדבר הזה מאפשר לי גם להגיע לכל מקום בעולם וגם מחוץ לו, אפשר לנחות על הירח עם העמיתים שלנו, ואפשר לגעת בכל תחומי העניין, לאו דווקא מה שתוכנית הלימודים מכתיבה לי, זה מחייב שימוש בכלל מיומנות השפה, זה דיבור כדי לתקשר, לאבד את הנתונים, לשמוע וגם לכתוב כדי לסכם את המטלה בסוף, וכמובן השימוש הוא רב גילאי, אינו מוגבל לגיל או לתוכן מסוימים. יתרונות נוספים, אני לא אכנס לזה, אבל זה חיבור בין כלל האוכלוסיות ללא צורך בניסיונות וסרבול לוגיסטי, ניתן ליישום גם בכיוון ההפוך אגב, תלמידים בבית ספר יהודי שרוצים ללמוד ערבית יכולים להשתמש באותה פלטפורמה, וגם הפלטפורמה היא סקלבילית, ניתנת להרחבה, מבוססת מכשיר נייד בלבד. סטטוס הרעיון כרגע, איפה אנחנו, מה עדיין בגדר רעיון ומה כבר יישמנו, אז כבר כתבנו תכנון למערכת, החל משלב של מאגר החוויות, ועד איך זה מחלחל למטה אל התלמידים, והם מצליחים לייצר את החוויה ולתת את הפידבק, את האיזון החוזר למורות. כתבנו תכנים, תכנים באקדמיים, תכנים שיכנסו לפלטפורמה, בחרנו שיטת יישום, מערכת שנקראת אוקולוס, אני אראה לכם פה סרט, ושני אסטרונאוטים, שמתקנים את טלסקופ האבל, שניהם יכולים להיות יהודי ודרוזי, שמתקשרים אחד עם השני, תביא לי את המבריגה, תפעיל את המבער, וזהו, עשינו ניתוח עלויות, אפשר ליישם את זה גם בדרך יחסית זולה, על ידי משקפיים בסיסיים של גוגל, עלות של $10 ליחידה, וגם אפשר, אם לא רוצים להשקיע, אפשר לעשות את זה לא על גבי מציאות מדומה, אלא על גבי מסך טלפון רגיל. נקודות, ניתחנו גם נקודות כשל, מה יכולת לא להיות טוב במערכת, מכיר עוד 10 שניות, השינוי הצפוי שצריך להיות בעקבות, בעקבות המיזם הזה, איזה שיפור בשליטה בשפה העברית הדבורה, תלמידים דרוזים יתחברו לחבריהם בית הספר יהודים, יבקרו במקומות ויחקרו את הנושאים שמעניינים אותם באמת, הם יעשו את זה בזמנם הפנוי, לאו דווקא במסגרת הלימודים, יצרו מצגות וסרטים ועבודות לנושאים שחקרו, ובסופו של דבר הם ישתמשו בשפה באופן שוטף, כאשר התוצאה של זה היא לדבר, לאבד ולהקשיב ולכתוב עברית, ובפועל יוצא, בסוף יוצא שהם לומדים ומשפרים את השפה העברית כשפה דבורה על ידי לימוד חווייתי, מעניין ומאתגר. עוד שינוי נוסף שצפוי זה חיזוק ערכים, רב תרבותיות, קשר רב דורי, עלת הדימוי העצמי וחיזוק הביטחון העצמי על ידי חיזוק השפה, קבלת האחר, סובלנות הקשבה, ערבות הדדית, שייכות, שיתוף פעולה, יכולת הבאה, כל מה שאתם רואים פה, אחריות אישית, מחויבות התהליך, שאפתנות, מצוינות ויצירתיות, יזמות וחדשנות דרך הפלטפורמה הזאת. לסיכום, החיזוק השפה העברית על ידי שימוש יומיומי בשפה ופתרון חידות מעניין, במציאות תחוד המציאות מדומה וחווייתית, שימוש בכלל מרכיבי השפה, דיבור, עיבוד, שמיעה וכתיבה, ובסופו של דבר לימוד ושיפור השפה העברית כשפה דבורה חיה. זהו, למה לבחור בנו במיזם שלנו? הצוות שלנו הוא רתום, מסור, עובד על המיזם הזה כבר כמה שבועות, הוא מציע פתרון חדשני, פלטפורמה ממוחשבת שהתלמידים גם ככה מחוברים אליה, כל אחד נמצא כבר במכשיר הנייד שלו, היישום של זה פשוט ומהיר ויכול להיות החל מעוד שבועיים, כשנסיים לכתוב את התכנים, אפשר להתחיל להשתמש, ולדבר הזה יש פוטנציאל גדול, מוטת ההשפעה של זה רחבה מאוד על כלל החברה הישראלית ואפילו מעבר לה, מעבר לבית הספר יסודי, לבית ספר מקיף ג'וליס. זהו, שאלות. תודה רבה, נגמר לנו הזמן. תודה על ההצגה. עם קבוצה מספר 12. תגע. אהלן, אוהד. מה נשמע? בסדר, רואים את המסך שלי? כן. יופי, אז אני מתחילה. טוב, אני עוואטף חמזה. אנחנו צוות האקתון של תיכון בית ג'אן, שליחי המקצוע העברית במגזר. התלכנו כצוות מגוון, המכיל בתוכו תלמידים, מורים מקצועיים לשפה, הנהלת בית הספר, רכזי תנועות נוער, נציגות הורים בתחומי האקדמיה והביטחון. כאנשי מקצוע שעובדים בשטח, אנו חווים פער מאוד מאוד משמעותי בסוגיית השפה, הדבורה בקרב תלמידינו או בוגרינו, שזה מתחיל משכבות גיל קטנות ומלווה אותם עד לתיכון ואפילו אחרי תיכון.
עובדה זו מהווה חסם בקרבם להשתלב במרחב הציבורי, בתחומי החיים השונים, כמו אקדמיה, צבא, שוק העבודה במשק הישראלי. לאור המצב, אנו מבינים שיש צורך לחזק את השפה הדבורה. לכן אנו מציעים מיזם שייתן מענה לשיפור המצב הקיים הזה. המיזם שלנו הוא מאוד ישים, גם כן הוא חווייתי עבור התלמידים, והוא יוקרתי בעינינו. וזה הקמת רדיו חינוכי אזורי, שאנו נבצע אותו בשלבים. השלב הראשון הוא ניצול המשאב הקיים, שזה האתר הבית ספרי, בנוסף לפלטפורמות חינמיות שימושיות כמו הפייסבוק וכמו האינסטגרם, שהם נמצאים בקרב בני הנוער. שלב זה מאוד חשוב בעינינו כדי לבנות קהל יעד, לגייסו למען המיזם, גיוס משאבים שונים לשלבים הבאים והכשרת מורים ותלמידים. השלב השני במיזם שלנו זה שלב הביניים, שבו אנחנו כן הצלחנו לגייס גורמים שיממנו את המיזם, כמו יושב ראש המועצה המקומית, שהבטיח לתת רוח גבית בכל המישורים. גם כן אנחנו התייעצנו עם אנשי תקשורת, שהיה להם ניסיון בהקמת רדיו חינוכי. דרכם אנחנו קיבלנו מידע מדויק להליך התקין להקמת רדיו חינוכי אזורי. עכשיו השלב האחרון זה הקמת הרדיו החינוכי, והפעלתו אנחנו מנחשים תוך פרק זמן של שנתיים, אפשר פחות, תלוי באישורים. עכשיו לאורך כל התוכנית אנחנו ננסה או מנסים לתת מענה לחמשת הממים שהתייחסתי אליהם קודם, והם: מי מעורב במיזם, מהו המיזם שלנו, מתי אנחנו מבצעים אותו, מקום ביצוע המיזם ומדוע הוא כל כך חשוב לנו. כפי שאתם רואים ברקע, למיזם שלנו יש מספר, יש מטרת על, והיא חוזוק השפה העברית הדבורה, שממנה אנחנו, יש לנו או שמנו לעצמנו מספר יעדים, כמו למשל העלאת הביטחון העצמי והסרת החסם, חסם השפה אצל התלמידים. מה עוד? למידה חווייתית וחשיבה מחוץ לקופסה. המיזם שלנו ייתן מענה לדבר הזה. התלמידים לומדים עברית ומדברים עברית מתוך חוויה ולא מתוך כפייה. העלאת המודעות לנושאים החברתיים שונים שהם נתקלים בהם בחיי היום-יום. זה מאוד חשוב גם להקנות להם ערכים, שזה דבר מאוד מאוד חשוב במיזם שלנו או בכל מיזם שאנחנו כן רוצים לבצע. חשיפה לתרבות האחר על ידי מפגש בין תרבותי. והאחרון זה הבעה וחופש הביטוי על ידי שיפור אוצר המילים וטיפוח הכשירות הלשונית. עכשיו, יקיריי, אתם בוודאי שואלים, איך אנחנו יכולים ליישם את כל היעדים האלה? ברשותכם, אני אחזור ל... לא יצא לי, סליחה, טעיתי. כדי ליישם את כל היעדים שלנו, אנו הולכים לתוכנית מסוימת. אנחנו בנינו תוכנית יישומית שבתוכה כל מיני תכנים. אני לא אתייחס לכל התכנים האלה, אבל אתן דוגמה, למשל, תחרויות טעוניות בין כיתתיות. מה הכוונה? אנחנו נותנים לתלמידים נושאים שהם קרובים לעולמם האישי. ואז עליהם לדיין, לחקור ולגבש עמדה, לנסות לשכנע את האחר בעמדה שלו, וזה נותן להם אפשרות להתבטא בעברית. ועוד מספר, באמת מספר יישומים שכן אנחנו יכולים להפעיל דרך הרדיו שלנו, כמו המבזק היומיומי שהבית ספרי, מעגלי היכרות שאנחנו הצעדנו אותם במיוחד לתלמידים מכיתות י' שמגיעות לבית הספר, ושכל תלמיד יכול להביע מי הוא, לדבר על עצמו ברדיו, כל בית ספר יכיר אותו, אז זה מאוד מאוד חשוב, והכל מתנהל אך ורק בעברית. לסיום, חבריי, אנחנו דוגלים בהיגד של גלילאו שאמר, אי אפשר ללמד אדם דבר, ניתן רק לעזור לו לגלות זאת בעצמו. דרך המיזם שלנו, רדיו חינוכי
אזורי, אנחנו כן ניתן לתלמיד ללמד, ללמוד בעצמו, לחוות את כל עניין הלימוד, עניין השפה. אנחנו לא ניתן לו תוכן, אנחנו לא ניתן לו חומר, הוא יגלה הכל בעצמו. מכאן אנו פונים לכבודכם, בבקשה לסייע לנו לקדם את הרעיון של המיזם שלנו, לתמוך בנו כך שתוכלו גם כן לקשר אותנו לאנשים או לפונקציות בתחום התקשורת, על מנת שבאמת נוציא לאור את המיזם שלנו, שאנחנו כן חושבים שהוא מיזם מאוד מאוד טוב עבור תלמידינו, ובאמת הוא יניף את השפה העברית הדבורה בקרב תלמידינו. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. תודה. סיכרנו בעצם את שלושת הקבוצות. תודה לכולכם על העבודה המואמצת, על הנחישות, על המוטיבציה והמאמץ שהשקעתם. אנחנו מסיימים את השלב הזה של שיפוט הביניים. למיטב ידיעתי חוזרים כרגע לאודיטוריום, ולהמשך לו זאת תפויה גם פעילות הפגתית, בהמשך גם הכרזה על הקבוצות שעולות לשלב המתקדם יותר. מאחלות לכולכם בהצלחה רבה. תודה רבה, שיהיה בהצלחה לכולם. בהצלחה, כל הכבוד, ממש רעיונות יפים. אחד אחד. תודה.